הגיע הזמן שלכם, כי אני מתכבדת להזמין את יושב ראש אגודת הסטודנטים של המרכז האקדמי פרס. כולכם מכירים אותו, גם אני מכירה אותו, גם ראש העיר מכיר אותו היטב, כי אני אתנצל בשם ראש העיר שלא הזכיר אותו, הוא כבר יבוא איתך חשבון בישיבות, מכיוון שהם נפגשים במועצת העיר, כי אביב איתך הוא גם מחזיק תיק הצעירים בעיר רחובות, ונדמה לי שעוד נשמע עליו הרבה, ונזכור שהוא הגיע מהמרכז האקדמי פרס. אביב, הבמה שלך. וואו, במה כזאת באמת עוד לא הייתה לי. אז ערב טוב לכולם. ראשית תרשו לי לפתוח בתפילה עבורכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. מכובדיי, חברי, ראש עיריית רחובות, מר רחמים אלול, יושבת ראש ומייסדת המרכז האקדמי פרס, הגברת עופרה אלול, נשיא המרכז האקדמי פרס, פרופסור רון שפירא, בוגרים וחברים יקרים, קהל נכבד. שמי אביב איתך, מהחוג למדעי התנהגות, יושב ראש אגודת הסטודנטים, מחזיק תיק נוער וצעירים וחבר מועצת העיר רחובות. והחלטתי הערב לספר לכם על סיפור אהבה. סיפור האהבה שלי ושל המרכז האקדמי פרס. לפני כ3 שנים, בתום תקופה ארוכה של מיצוי עצמי, מהפקות אירועים, מסיבות ומעסק גדול, החלטתי להקשיב לעצת הוריי ולגשת ולעשות תואר ראשון. תודה אמא. באותה תקופה הכרתי מספר צעירים שלומדים במרכז האקדמי פרס. אז עוד היה שזור בפיהם השם מכללת פרס. ולעיתים חשוב לי לתקן, גם אותך ראש העיר, למרכז האקדמי פרס, מגיע לנו. כשהגעתי בפעם הראשונה, פגשתי לשמחתי את מנהל ייעוץ ורישום, רן אביטל, דמות מיוחדת ומשמעותית בשבילי, ושמלווה אותי ואתכם לאורך כל הדרך, ולאחר שיחה מדהימה ומרתקת, הבטתי על אמי, וישר הבנו, זה המקום שלי, ואני בטוח שגם לכם זה קרה. כילד שלא אהב כל כך ללמוד בבית הספר, חששתי מהלימודים האקדמיים. פרופסורים, קשיחות, קשיים, נזכרתי בסיפורים של חבריי ממוסדות אחרים, והרגשתי את האיום האקדמי נושף חזק בעורפי. מהר מאוד התבדיתי, והביטחון חזר אליי במהרה. הבנתי שאני נמצא במקום הכי טוב שיכולתי לבקש, קיבלתי כסטודנט חיבוק ענק מאנשים שלפני שהם הבכירים באקדמיה בישראל, הם דמויות אנושיות ומדהימות, שבזכות ההבנה, ההקשבה והלבוא לקראת, סללו איתי יחד את הדרך להישגים נעים ולחוויה אקדמית שלא צפיתי מראש. עכשיו אתם, חברים יקרים שלי, ברגע שהרגשתי שאני נהנה להיות חבר שלכם לספסל הלימודים, החלטתי לקחת את הסיפור האהבה הזה צעד אחד קדימה, ולאחר שנה החלטתי לקחת אחריות ולהתמודד לתפקיד יושב ראש אגודת הסטודנטים לרווחתנו ובשבילנו. האמת, חוץ ממועמד אחד לא ראיתי שיש נהירה לתפקיד. לשמחתי הבאתם בי את אמונכם ברוב קולות של 93% הצבעה מרשימים. תודה רבה. ואז בתפקידי הציבורי הראשון בחיי החלה תקופה נפלאה. יחד איתכם ובשיתוף פעולה איתכם יצאנו למסע משותף. מיד הבנו שאגודת סטודנטים היא הרבה יותר מעמותה שאמונה על רווחת הסטודנט. פתאום נולדה לה משפחה גדולה, תומכת ומאוחדת, שהתחברה לרוח המרכז בהתנדבות ובנתינה אינסופית. בתמיכה מלאה ובשיתוף פעולה מדהים הנהלת המרכז, מצב שלא נפוץ במוסדות אחרים, צעדנו יד ביד קדימה ונהנינו מאפנינגים, פורימונים, ציינו את יום האישה הבינלאומי, חג האהבה, וכל יום הוא ציון דרך שממנו דאגנו להפיק סיבה למסיבה, וכל זאת במבנה הייטקיסטי ומתקדם. כולם הכינו אותי לאגודה קטנה ודלת תקציב של הסטודנטים שעסוקים רק בעבודה ובלימודים וללא שיתוף פעולה מצידם בהוואי החברתי של המרכז. ואז בתור התחלה
נכנסנו לכיתות והסברנו לכם כמה חשוב בשביל ההוואי החברתי שנעשה לראשונה, נתחיל בתור נשף פורים גדול משלנו. ומשם הצבעתם ברגליים בענק, חטפתם את כל 1,200 הכרטיסים יום לפני אירוע במעבדה, והשנה חציתם גם את רף 2,000 בשמיים כחולים, ישר כוח. פתאום במוסדות האקדמיים באזור כולם רוצים להיות חברים של פרס, להגיע לטופ דורן ולראות את קלינטון, לראות מופעי סטנדאפ, להגיע ולהשתתף במסיבות שלנו בגני אירועים. פתאום אנחנו עושים יום סטודנט גדול, פשוט חזון תרבותי שהתגשם. במקביל למחלקת התרבות שהקמנו, היה חשוב גם לתת מענה ותמיכה לקראת מבחנים, בנוסף לתמיכה מהנהלה. ולשמחתנו הקמנו מרתונים ואתר סיכומים לקראת המבחנים. אני רוצה להודות לכם על המעורבות החברתית שלכם באגודה ובקהילה, מדי חג, או לצערנו גם במבצעים צבאיים. חיממתם את הלב ומילאתם את משרד האגודה בחבילות לחיילים, ארוחות שלמות לנזקקים, ובנוסף חיזקנו יחד את הקשר עם הקהילה המקומית והעסקית, ואיתם את העסקים הקטנים בעיר, בפרויקט גדול שלנו בעיריית רחובות. בימים אלה, במדינה שלעיתים קשה לצעירים להתקיים בה, התמודדנו בגבורה מול האינטרסים הרווחיים והכלכליים ששכנו מסביבנו. ולכן הבנתי שכדי לקחת את ההשפעה צעד אחד קדימה, אנחנו חייבים להמשיך לחלום ולצאת למסע משותף אל עבר מועצת העיר רחובות. מהרגע הראשון הקפדתי על אגודה ללא זיקה פוליטית, וכך גם בבחירות הכה חשובות בשבילי. ואתם, מיוזמתכם, דחפתם, עודדתם, בחרתם, תליתם שלטים על הרכב, והרבה בזכותכם הגשמתי את היעד הבא שלי, והיום, כמה סמלי, בדיוק לפני שנה, ה-22 לעשירי, נבחרתי לכהן כחבר מועצת העיר בעיר שאני כל כך אוהב. מיד לאחר מכן הפשלנו שרבולים וקדימה לעבודה. רבים מכם בדיוק סיימתם את הלימודים בפועל, ועדיין המשכתם לסייע לי גם השנה, כשלא הייתם נוכחים במרכז. תחילה הבנו שהעולם יכול להתקיים גם מבלי שהסטודנטים שלנו ייאלצו לשלם חנייה בחניון פרטי, שלעיתים הוביל להצפת משרדי רשות החנייה בערעורי דוחות חנייה ששלחנו, ובעקבותיהם ובהתחשבות רבה מצדך ואנושית, ראש העיר, בוטלו כולם. ולכן לאחר מכן החלפנו את המדרכות ברחובות הסמוכים מאדום לבן לאפור, והיום הסטודנטים בפרס חונים בחינם. וזה הזמן להודות לך, ראש העיר רחמים מלול, על שיתוף הפעולה, התמיכה בסטודנטים ובמחזיק תיק נוער וצעירים שלך, ושפשוט אתה שם בשבילנו כשאנחנו צריכים עזרה. ואז לאט לאט הבנתי, יחד עם כל הגורמים, נוכל לשפר את תנאינו כסטודנטים. נעזרתי בחברי למועצת העיר ומנהל סניף אגד, רונן אהרוני, וסוף סוף יש גם תחבורה ציבורית וקו 16 שיוצא ומסיים אצלנו בקמפוס. לאחר שהרגשתי שאני והקפיטריה זה לפעמים חתול ועכבר, קיבלנו עם ההנהלה לאחרונה החלטה משותפת, והיום יש עמדות קפה חינם לסטודנטים בפינות נוחות ומפנקות בקומה השלישית. הן מחכות לכם שתבואו לתואר הבא. איפה סטודנטים שותים קפה בחינם היום? מישהו יכול להגיד לי? אוקיי. תוסיפו לזה שלצלם בספרייה זה כבר 16 אגורות ולא 20 אגורות, והנה אט-אט אנחנו מצליחים להשפיע גם על סדר יום הכלכלי לצעירים בישראל. היום כשאני חבר ועד נשיאות בהתאחדות הסטודנטים בישראל, כולם לא מאמינים שאגודת הסטודנטים שלנו גובה כ6.5 שקלים בחודש, שמסתכמים ב80 ש"ח לשנה. לידיעתכם, הסכום הנמוך באגודות הסטודנטים בישראל. קיבלתי שיעור חשוב לחיים המקצועיים והציבוריים שלי, שלא מסגרת התקציב היא זו שחשובה, אלא הנתינה מהלב והנשמה. את הפרט, את ואתה, חרטתי על דגלי במהלך כל הקדנציה הזו. הזמינות, ההקשבה, בכל יום, חג, דקה ושעה, הכירו לי צדדים חדשים בי, התגרו אותי וגרמו לי סיפוק רב. במבצע צוק איתן, בנסיעות עם חבילות לחיילים ברצועה, לביקורים בחמ"ל העירוני, הטלפון שלי לא הפסיק לצלצל.
היה חשוב לי לענות לכל אחד מכם, בכל מדיה אפשרית, להרגיע, לעודד, לזרוע אופטימיות, וכן, גם לספוג ולהיות שק חבטות בלי כוונה רעה מצדכם, אלא מהפאניקה שהציפה אותנו כעם שלם. שם גם התרגשתי לראות אתכם, חבריי לכיתות הצבאיות, אשר סייעתם, לחמתם ושירתתם את המדינה שלנו בכבוד. ישר כוח לכם. מגיע לכם. דווקא ברגעים קשים אלה, תחת לחץ הבנתי מה אני רוצה לעשות כשיהיה גדול. לשרת את הציבור כל חיי, גם אם זה על חשבון חיי הפרטיים. ברור לכם שכל זה לא היה מתקיים בלי שיתוף פעולה מלא של כל צוות העובדים והסגל האקדמי במרכז, שקצרה היריעה מלהכיל את כולם בנאום הזה, ולכן אני רוצה לומר לכולכם, חבריי למרכז, לסגל, תודה ענקית מקרב לב, תודה, תודה. אודה למסיימים שהפגינו אכפתיות ועזרו לי שנה שעברה באגודת הסטודנטים. אור דרימר, איתן הרפז, קובי בחר, מורן טל, מור בן שושן, קובי בובי, אבי שלמוני, ישראל עוז, נועה משולם, עורך דין עידן כץ, עידו עידן. ואם בסיפורי אהבה עסקינן, זכיתי בעוד סיפור אהבה. זוגיות מדהימה שהאירה את חיי, תוצרת המרכז האקדמי פרס. אז נוי שלי שם בשורה 18. זה הזמן אולי להתנצל בפני כולם שאני בטלפון כל כך הרבה, גם בשעות לא שעות עם הסטודנטים, ותודה לך על יכולת ההכלה, ההבנה, הפרגון, הדחיפה והאהבה, אני אוהב אותך. בקיצור, המקום הזה שינה לי את החיים. ואסיים את הנאום בתודה מיוחדת, לאישה מיוחדת, מודל לחיקוי, זו שלא מפסיקה לחלום, להגשים ולממש את חזונה ב10 אצבעות, וזו שרואה ערך עליון בפעילותה של אגודת הסטודנטים, במעשים, לא בדיבורים. תעשו כפיים והרבה רעש ליושבת ראש ומייסדת המרכז, הגברת עופרה אלול. עופרה. תודה על מי שאת בשבילי ובשבילנו. את יודעת, אני מסתובב הרבה בארץ. תדעי שעל המצח ליד העיר רחובות חרוט לי בענק המרכז האקדמי פרס, ולנצח ישאר שגריר של המרכז, ובעתיד, כשיהיו מעונות לסטודנטים בתמיכתו של ראש העיר, המרכז האקדמי פרס יהיה אבן שואבת עבור סטודנטים חדשים מכל רחבי הארץ, ונמשיך במסע המשותף שלנו להגשמת חזונך האישי. אני הייתי גאה להיות יושב ראש אגודת הסטודנטים שלכם, אני אוהב אתכם, תודה רבה.